בוקר טוב. תודה. הפעם הראשונה שפגשתי את דודו, זה היה כשהגעתי להיבחן לבית ספר אלון, ועמדתי, בחרתי איזושהי יצירה גרמנית, אובר מסובכת, שאפתנית נורא, ו... אני זוכרת שעמדתי מולו ומול שאר המורים וגם מול כל התלמידים של המגמה, כי זה היה איזשהו עוד סעיף כזה במבחן קבלה, היה קשה ממעילה. והתחלתי את השיר ושרתי הורש! ולא יכולתי יותר להמשיך. וכל התלמידים צחקו כשעשיתי את ההורש הזה. והתחלתי שוב פעם ושוב פעם שרתי הורש! ושוב פעם לא יכולתי להמשיך. ואמר לי, דודו אמר לי, את רוצה שאני אוציא את כל התלמידים? כי הם כל הזמן נורא צחקקו כל פעם שהתחלתי את השיר ולא הצלחתי להתקדם מעבר לתאיבה הראשונה. ואמרתי לו, כן. הוא הוציא באמת את כל התלמידים ונשארתי רק עם המורים. הוא אמר לי, עכשיו את יכולה. ואז התכוננתי, באמת התכוננתי, הכנתי את עצמי נפשית. ושרתי, הורש! והוא אמר לי, התקבלת.